החלום הישראלי על דירה עובר בדרך כלל בבנקים למשכנתאות. יש לא מעט מסלולים וכמה סוגי ריביות, והבחירה ביניהם לא פשוטה. בדיקה מיוחדת מגלה איזה בנק נותן היום את המשכנתה המשתלמת ביותר. אלעד שמחיוב עם המספרים. עולם המשכנתאות ללא ספק מסובך, מסלולים רבים, שיטות החזר שונות והרבה מאוד אותיות קטנות. אז באיזה בנק תקבלו את ההצעה המשתלמת ביותר? העיתון גלובס בשיתוף חברת TIM ייעוץ משכנתאות ערך השוואה של כל המסלולים וגילה פערים משמעותיים בין ההצעות של הבנקים. לצורך ההשוואה נבנה פרופיל של משפחה צעירה ממוצעת, בני זוג עם שני ילדים קטנים, בעלי הכנסה מסודרת שמגיעה לנטו משותף של 18,000 שקלים בחודש. המשפחה שלנו מעוניינת לרכוש דירה בשווי 1,450,000 שקלים, והם זקוקים להלוואה מהבנק של 1,050,000 שקלים. הבדיקה השוותה 6 הצעות של בנקים, כל הצעה מורכבת מתמהיל של כ-4 מסלולים שונים, והנה התוצאות. במקום הראשון עם ההצעה המשתלמת ביותר למשפחה שלנו ניצב בנק מזרחי טפחות. זאת בזכות הפריסה הנכונה לאורך שנים. ההחזר החודשי בהצעה הזו עומד על 4,845 שקלים למשך 20 עד 25 שנה בריביות שנעות בין 1.7% ל-3.6%. במקום השני ניצבת ההצעה של בנק דיסקונט, זאת בזכות הריביות הטובות, אבל יש לקחת בחשבון כי מדובר בהצעה רלוונטית רק ללקוחות הבנק. ההחזר החודשי כאן עומד על 4,583 שקלים. במקום השלישי ניצבת ההצעה של בנק איגוד עם החזר חודשי של כ-5,348 שקלים למשך כ-20 עד 25 שנים. בהצעה הזו יש גם התחשבות בהוצאות נלוות לרכישת דירה, כמו שיפוצים ומיסים נלווים, מה שמקל על הלווים. ההצעה של בנק לאומי למשכנתאות הגיעה למקום הרביעי, שם ההחזר החודשי עומד על כ-5,200 שקלים למשך 20 שנים. במקום החמישי ניצבת ההצעה של הבינלאומי למשכנתאות, ההחזר החודשי אומנם עומד על 4,907 שקלים בלבד, אבל מדובר בתקופת החזר ארוכה יחסית. ודווקא ההצעה של הבנק הגדול במדינה, בנק הפועלים, הגיעה למקום האחרון. ההחזר החודשי בהצעה הזו הוא הגבוה ביותר, 5,660 שקלים. אם המשפחה תתרחב בעתיד, ההחזר החודשי הגבוה עלול להקשות עליה. חשוב לציין, הנתונים שהוצגו הם כלליים ביותר ולא מדובר בהמלצה, אלא בניתוח מקצועי בלבד, בהתאם לפרופיל הספציפי של המשפחה שנבדקה. אבל בדבר אחד אין ספק, משפחה אחת קיבלה 6 הצעות שונות באופן משמעותי, אז רגע לפני שאתם לוקחים משכנתה, בדקו טוב טוב את התנאים שלה והתייעצו עם מומחה.